אתם יודעים, לעשות אוכל, מאוכל, לעשות אוכל מכל מיני דברים שיש בבית, יש לך עגבניות, ויש לך פלפל מתוק, מה שנקרא גמבה, ויש לך פלפל חריף, ויש לך בצל, ויש לך אורז, ויש לך בשר. זה לא חוכמה כל כך לעשות אוכל. זה גם חוכמה, אבל לא כל כך חוכמה. אתם יודעים מי זה יקרת בית טובה שעושה את לעשות אוכל מכלום? שיריות, היא לוקחת את זה, לוקחת. מאיפה זה האוכל הגיע? תאכל, תאכל. תאכל! אחרי שתגמור, אספר לך מאיפה זה. למה אם תשמע מאיפה זה, אתה לא תאכל בכלל. אתה אוכל איזה טעים. אתה זוכר את הפירורים שנשארו שם מהזה וזה? כל זה ביחד. טבח שמו לעד, כל אלה חברו אליהם מכסידים, והנה זה יצא, ויצא העגל הזה. אה, איך זה? זה נקרא אלוף בבישול. אחד שדע לבשול רק אם, תשמע, אם אין לי את התנאים, אני שף, אם אין לי את התנאים שלי, אתה שף, את שף. בוא נראה אותך. לעשות אוכל מכלום, זו אליפות. לקחת אדם חכם וללמד את החוכמה, נו. לקחת אדם טיפש, אם תוציא הקר מזולל כפי תהיה, אומר הקדוש ברוך הוא. אם אתה תיקח אדם זול, אדם ריק, ותהפוך אותו לבן תורה, אומר כשבחו, אתה תהיה כמו הפשטי, אתה תגזור גזרה, אני אקיים אותה. לקחת עם שבא ממצרים, כולם עובדי עבודה זרה, רבותיי, והתורה הפכה אותם ממדבר שממה לחיים, כולכם היום. לחיי עולם נטע בתוכנו. תורה מחיה את האדם. תורה מעלה את האדם מדרגה אחרי מדרגה. הופכת אותו להיות כמלאך, עלי אדמות. אמנם הוא בגוף בעולם הזה, אבל הוא כמו מלאך. הוא מתהלך בעולם הזה, נראה לכולם בן אדם, אבל זה מלאך עלי אדמות. רבי שמעון בר יוחאי, תגידו לי, שהיה עכשיו, איי, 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 איזה, איזה, איזה לג בעומר, כזה שמח בתוך הלב, אבל מצד שני כזה חסר. בואי נע, איפה כל ההמונים, כמעט מיליון איש שמגיעים לשם מדי שנה? עצוב היה לראות את הכמות המועטה הזו. וכך רצה השם. בוחר אותנו גם, גם בצורה הזו. אבל מי היה רבי שמעון? מי היה רבי עקיבא? מי היה רבי מאיר בעל הנס? תורה אנשים בעולם הזה, מלאכים, מתהלכים עם גוף בעולם הזה. מי היה אור החיים הקדוש? מי היה בעל שם טוב? מי היה רבי נחמן מברסלב? מי היה אדמו"ר מרוז'ין? אנשים, רבותיי, מעניקים חמה בקומתם. הדורות שלנו, מרן הרב עובדיה, הרב שך עליו ושלום. הרב שטיינמן עליו ושלום, החזון איש, החפץ חיים, בלה מה ש... הבן איש חי עליו ושלום, רבי עבדאללה סומך עליו ושלום, גדולי עולם, רבי עזרא עטייה, אנשים שהעניקו חמה בקומתם, העניקו חמה בקומתם. אז מה? מי הפך אותם לכאלה אנשים? מי דחתירה אנשים אחרים? יכולים להיות בני גילם, אפילו למדו איתם באותו כיתה ושהם היו קטנים, וזה הלך, זה, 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 זה פירש למיטה וזה פירש לחיים. איפה זה? תראו אותו איזה שופט, איזה... בלי תורה, בלי כלום, בלי כיפה על הראש, אפילו לא יודע לברך. אבא שלו מת, הוא לא יודע להגיד קדיש. תראו את זה, חביבי, וואי, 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 וואי. איזה קדושה, איזה טהרה, איזה, איזה. הרב, עליו השלום עכשיו, בתוך התקופה הזאת של... של, של, של מגפה הנורא הזאת, הלך לנו הרב הראשון לציון, הרב בקשי דורון עליו השלום, התפללנו פה עליו הרבה. אתה רואה אנשים שמסרו נפש למען תורה, שכל העולם שלהם זה היה תורה. כל העולם שלהם זה היה חסד. הבית שלהם היה פתוח לכולם כמו ביתו של אברהם אבינו. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו, בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, בעזרת השם יקנו לבא, לחושבנה טובה, בכוחות משותפים, כולנו יחד, כאיש אחד בלב אחד. מתן תורה זה אחדות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ברור העולם להגיד לו תודה, החזיר אותנו לבית הכנסת. בואו לא נחזור על הטעויות שלנו, שמור על הקדושה שלנו. לא לדבר דברים בתפילה בבית הכנסת, לא לדבר בתפילה, לא לדבר בקדישים וחזרת השץ. לא להחזיק טלפונים בתפילה. לא לבזות את בית השם. לא סתם הוא זרק אותנו החוצה הקדוש ברוך הוא. אמר לנו חבר'ה, תתעוררו על החיים שלכם. למדנו מזה משהו. אם למדנו מזה משהו, לפחות זה... את הבית ספר שלנו קיבלנו, זה היה עוד מה שווה משהו. אבל חלילה אם נחזור לסורנו, אז מה עשינו? מה עשינו?